האריה שבפנים, מאת רצ'ל ברייט, איורים ג'ים פילד. בערבה מאובקת בין חולות של זהב עמד סלע עתיק, חשוף ורחב. ותחת הסלע, בבית קטנטן, חי עכבר חום, פצפון, שקט וביישן. הוא היה כה זהיר, כל כך קט ומבוהל, עד שאיש לא הבחין בו אף פעם, בכלל. אאוץ'! התיישבו ודרכו עליו בלי לשים לב. כן, היו לו חיים קשים, עד כאב. ובינתיים, על הסלע, גבוה מכולם, אריה גדול רבץ בנחת וניהל את העולם. הוא ישב שם ענק ומרשים עד מאוד, והיה לו חשוב שיתנו לו כבוד. וכדי להרשים עוד יותר, הוא דאג להריד את הקרקע תחתיו שאג. הוא היה המפקד, הוא ציווה וצעק, ואהב להראות עד כמה הוא חזק. כן, המלך האדיר שלט בהוד ובגאון. לו רק הייתי קצת דומה לו, נאנח העכברון. עד שלילה אחד, במיטה הצרה, עלתה בראשו הברקה אדירה. הוא זינק וקרא, אין צורך לדאוג, מעכשיו אצטרך רק ללמוד איך לשאוג. כלומר, מה אם עכבר עם ציוץ כה חלש יהיה יותר ופחות מבויש? הוא עדיין יישאר עכבר קטנטן ופרוותי, אבל ירגיש שהעולם סביבו יותר ידידותי. כן, החליט העכבר אחרי שחשב, אלמד איך לשאוג ואתחיל מעכשיו. אבל אופס, אוי ואבוי, אולי מוקדם מדי להתלהב, כי המורה לשאגות עלול להיות מאוד רעב. זה הזמן להסתכן, להתגבר על החשש, כי כבר יותר מדי שנים אני מרגיש בלתי מורגש. אז הוא העז והתאמץ, תכנן הכל בהצלחה, ורק קיווה שבטעות לא יהפוך לארוחה. הוא באמת פחד מאוד, אבל הבין עמוק בפנים שהשינוי קורה ברגע שאנחנו משתנים. וכך טיפס לאט לאט והפיל בקושי רב אל האריה המנומנם על ראש הסלע מעליו. ולבסוף, כשנעמד, רועד מעט אבל זקוף, גילה פתאום בבת אחת את האריה מול הפרצוף. אדוני? אופס, סליחה, באמת? אתה סולח? מר אריה, תתעורר, יש לך אורח. צוויץ! מר אריה, אני באתי לכאן כדי צוויץ! תלמד אותי לשאוג. אתה מוכן? שקט מוחלט הסתרר בערבה. האריה פקח עיניים וסמר את הפרווה. הזמן נעט בבת אחת. דקות הפכו לשבועות. ואז פער פתאום את פיו ונפלטו לו יבבות. הוא רעד כל כולו. הפרווה, הזנב, הוא נסוג לאחור מחשש לחייו. אל תפגע בי, איבב. אני מתחנן. אריה פוחד מעכברים? זה פשוט לא יאמן. אל תדאג, צייץ העכבר והרגיע. אני לא אויב, אני די חברותי. תפנה לי מקום על הסלע שלך, כי אתה ואני זה שילוב חייתי. רגע קסום התרחש שם מעל. העכבר לא הרגיש את קטנצ'יק בכלל. הוא למד, יש לו קול, דעתו גם קובעת, ואין צורך לשאוג, כי האוזן שומעת. השניים נהיו חברים עד היום. על הסלע היה לשניהם די מקום. העכבר נשאר קטן, אבל ידע שהוא ענק, והאריה שאג עדין, אבל רק שהוא צחק.
שניהם למדו שגודל לא קובע שום דבר, כי בכולנו יש בפנים גם אריה וגם עכבר.